שלום בנות. רוצים לדבר היום על השמחה ועל בחינות של השמחה ולנסות להבין מה הקשר בין שמחה לבין פורים במגילת אסתר. זאת אומרת, תמיד שמחה זה דבר טוב, אבל מה הקשר בין יותר פנימי בין פורים לבין שמחה? כדי להבין את זה, אני רוצה לתאר לכם משהו שכתוב על מלכות. רבי נחמן כותב באיזה מקום ששירה ושמחה שייך למלכות. אני אסביר. בדרך כלל שירה, למה זה מלכות? כי כשאדם שר, הוא יכול למלוך על כל השומעים אותו. זאת אומרת, בא בן אדם אחד, עומדים מולו קהל של 1,000 או 20,000, או יכול להיות, אם זה ברשתות, זה הרבה יותר, שהשירה שלו כובשת אותם. הוא מרים את הכל, הם מתרוממים. הוא מוריד את הכל, הם יורדים. הוא קופץ, הם קופצים. אתם קל לראות, נכון? שזה מלכות? או להסביר עוד פעם. שירה זה מלכות. האם זה ברור? שאדם ששר, הוא סוג של מלך על הקהל שמקשיב לו. כן? הוא שר שיר עצוב, הם בדיכאון. הוא שר, בעצבות. שיר דיכאוני, הם בדיכאון. שיר רגוע, הם רגועים. שיר שמח, הם שמחים. שיר קצבי, הם קצביים. שיר מקפיץ, הם קופצים. זה סוג של מלכות? כן או לא? כן. אז יש ביטוי כזה שאומר ששירה זה מלכות. ויש לזה גם ביטוי אצל נבוכדנצר. אצל נבוכדנצר, שהוא כידוע, מלך על כל העולם, נכון? אז אופן המלכות שלו, אתם מכירות את זה? Yeah. אז הנה, אני אקרא לכם פסוק, ותראו כמה שזה מדהים, כן? הרעיון הזה של עכשיו צריך להדגיש, שאצל אצל נבוכדנצר, זה מוזיקה של שלטון, אם כי במוזיקה הזאת, אין שום, שום שמחה. כתוב שבתקופת נבוכדנצר, אף אחד לא חייך בעולם. כן? פשוט אנשים לא חייכו. זה הכל היה בעוגמת נפש. זה מאוד מזכיר את המוזיקה שהייתה בשואה. כן? שהיו מוליכים את האנשים, את תאי הגזים עם מוזיקה. אבל אני אקרא לכם את הפסוק, הנה. דניאל פרק ג' נבוכדנצר מלכה עבד צלם דדהב, עבד צלם מזהב, רומה אמין שיטין, גובה 60 אמות, פותיה אמין שט, הרוחב שלו 6 אמות, אקימה בבקעת דורה במדינת בבל, העמד אותו במדינת דורה בבקעת בבל, ונבוכדנצר מלכה שלח למכנש, לאסוף, לחשדר פניה, סגניה, פחוותה, עד דרגה זריה, כל מיני סוגים של מושלים, כן? כל שלטוני מדינתא, כל שלטוני המדינות, למטה, לבוא לחנוכת צלם הדייקין, נבוכדנצר מלכה. כולם מתכנסים, וקרוזה קרה בחיל, לכון אמרין, עממיה ומאיה ולשניה, לכל העמים, האומות ולשונות, בעידן דתשמעון, קל קרנה, משרוקיטה, קיטרוס, סבחה, פסנטרין, סומפניה, וכל זינה זמרה, טיפלו ותסגדון לצלם דהב הדייקין ובוכדנצר המלכה. תרגום? בשמן שתשמעו את כל הקרן, כן, סוג של כלי נגינה, משרוקית, קיטרוס, כינור, סבחה, לא יודע מה זה יכול להיות סבחה, עוד, פסנטרים, ידוע, סומפניה, שמעתם פעם סימפון, הנה.
וכל זה נזימרה, כן, אז אתם כולכם תכרו ותסגדו לצלם שהקים נבוכדנצר. ומנדי לא יסגוד לצלם דהבה דהקים נבוכדנצר המלכה, יתרמה לגועתו, נורא יקיד, מי שלא יסגוד, יזרוק אותו תוך אש. זאת אומרת, זה שמחה, כשיש ליד זה מדורה, ומי שלא זה, זרוקים אותו בפנים, כן? כל כבל דנה, בזימנה כדשאמין, כל הממאיה, כלכרנה, משוקיתה, קיטרו, סבכה, פסנתרים, כולם נפלים, זאת אומרת, הוא שלט על כולם באמצעות המוזיקה, לא, זה לא שמחה. זה סוג של שליטה. ברור? ברור שחלק מתהליך הבחירות זה מוזיקה. וחלק מתהליך השלטון של הכנסייה שהיה בעולם על המאמינים שלה, זה היה באמצעות מוזיקה. יש במוזיקה מימד של מלכות. האם עד כאן בסדר? זה מה שראינו עכשיו, זה בצד השלילי. יש גם בצד החיובי. בצד החיובי, אנחנו יודעים ששלמה המלך מלך על כל העולם, נכון? גמרא אומרת ששלמה מלך בכיפה. מלך בכיפה זאת אומרת מלך על כל העולם כולו. אז אנחנו יודעים שדוד היה מלך ומשורר. במציאות השירה של דוד, הוא הצליח להטמיע בכולנו את אהבת השם, את הכמיהה לבית המקדש. זה סוג של מלכות, נכון? הוא מיישם את המלכות שלו באמצעות המזמורים שהוא כותב. כך הוא מולך גם היום. איך דוד מלך ישראל חי וקיים? איך המלכות של דוד כך חי וקיימת היום? כשאתה קורא את המזמור שלו, ואתה שר אותו, ואתה זה, וזה מרומם אותך, הנה, סוג של מלוכה. זה לא דווקא מלוכה שהוא לוקח משהו לעצמו. אלא זה מלוכה שבאמצעותה הוא משפיע ומקרין על כל הקהל, נקרא לזה העם שהוא מולך עליו. בסדר? עד כאן טוב. אז בוא נראה שנייה מה קורה עם שלמה המלך. שלמה, כתוב שהוא גם מולך, נכון? סליחה, רבה, אני דיברנו על דוד, אומרים קטע שלמה. ויתן אלוהים חוכמה לשלמה ותבונה הרבה ורוחב לב ככל אשר על שפת הים. מה פירוש רוחב לב? תבונה, בינה, חוכמה, מבינים. מה זה רוחב לב? רוחב לב זה חלק מהבקשה שלו. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה לו לב שומע לשפוט את כל עם ישראל. כן? מה פירוש לב שומע לשפוט את כל עם ישראל? יכולת להקשיב, יכולת להבין, יכולת יכולת לקלוט, כן? מה אם אתה לא מבין מה, אם אתה אין לך הקשבה לכל העם שלך, אתה לא יכול שום דבר לעשות. הנה נקרא לכם. תת לבך לב שומע לשפוט את עמך, להבין בין טוב ובין רע, כי מי יכול לשפוט את עמך הכבד הזה? מה זה עם כבד? זאת אומרת, זה לא עם, עם, עם ישראל, במה הוא כבד? הוא כבד, הוא לא שום מספר גדול. הוא כבד כי יש ריבוי דעות וריבוי מחשבות וריבוי רצונות וריבוי אידיאלים, וכל אחד תופס איזשהו כיוון מסוים. אז הוא צריך את היכולת להכיל את כולם, לשאת אותם. הוא באמת אמור לקדוש ברוך הוא, כי נתת לך לב, הנה, הנה עשיתי כדברך, נתתי לך לב חכם ונבון, אוסיף פה את המילה חכם, אשר כמוך לא היה לפניך ואחריך לא יקום כמוך, ומלבד זה גם עושר וכבוד וכו'. זאת אומרת, הוא ביקש לב רחב כדי שהוא יוכל להכיל את כולם. הוא קיבל לב רחב יותר, שהלב החכם שהוא קיבל, הוא מסוגל להכיל לא רק את כל עם ישראל, אלא גם את כל העולם, כן? ותרב חוכמת שלמה וחוכמת כל בני קדם, זאת אומרת, אלה שבצד המזרח של עם ישראל, נגיד אשור, בבל וכו', ומכל חוכמת מצרים, אלה שמאחורי עם ישראל, במערב של ישראל. גם את החלק המערבי וגם את המזרחי, שזה לא רק מיקום טכני, זה גם מיקום נפשי. אנחנו יודעים
מבחינת העמים, המיקום מאוד משפיע. זאת אומרת, כל העמים שנגיד במצרים, מצרים ואפריקה, יש להם תבנית חשיבה מסוג אחד. כל העמים של בבל וכל העמים של למעלה, שבעבר הנהר, הם תבנית חשיבה אחרת, התנהלויות אחרת. כל העמים שהם בצפונית לעם ישראל, נגיד שזה אירופה, זה תבנית חשיבה אחרת. וכל אלה שנמצאים במזרח הרחוק, זה תבנית חשיבה אחרת. תבניות החשיבה בעולם מתכווננות לפי מקומות, והוא מצליח להכיל גם את אלה וגם את אלה. וכאן אנחנו מגיעים למוזיקה. ויחכם מכל האדם, מי זה כל האדם? יש פה רשימת שמות. איתן, האזרחי, הימן, כלכל ודרדה, בני מחול. וישמו בכל הגויים סביב. זאת אומרת, החוכמה שהוא היה חכם יותר מכל הארבעה אלה, כן? זו חוכמה שנתנה לו את האפשרות ששמו יהיה בכל הגויים סביב. מי ארבע אלה? מי זה ארבע אלה? איתן, המן, כלכל ודרדה, בני מחול. ארבעה אנשים שהם בני מחול, אומר לנו רשי, ארבעה אלה אנחנו מכירים אותם במקום אחר. ארבעה אלה מופיעים בדברי הימים פרק א', הם כולם הבנים של זרח. זרח כידוע היה הבן של יהודה, נכון? וליהודה יש לו כמה בנים, הנה. ובני זרח, זמרי, מה זה זמרי? לא זמרי מסבת שמעון, זה מסבת יהודה. זמרי זה כנראה זמר, ואיתן ואימן וחלקול ודרה, כולם חמישה. כן? אז למה קוראים להם בני מחול? אומר רש"י, כי הכישרון שלהם היה לחבר שירים למחולות. תגידו, אחר כל הכבוד, מאוד חשוב שירים, עוד יותר חשוב לרקוד. איך כל זה קשור לחוכמה של שלמה? מה הקשר בין שירים לבין חוכמת שלמה, לבין חוכמת המלוכה? במיוחד שאתה אומר שהם בני זרח, זרח זה כמובן זה צאצאי המלוכה. לא סתם צאצאי המלוכה, מלך המשיח עתיד לעמוד ממשפחת זרח, לא משפחת פרץ, כן? על יד איש בן פרצי אנחנו אומרים, אבל יש לו גם בחינה של זרח, כי הנה החושך יחסי ארץ והרפל לאומים, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה. זאת אומרת, ימות המשיח זה בני זרח, עם שילוב של בני פרץ, בסדר? יש לתמר שני תאומים, פרץ וזרח, נכון? זרח רוצה לצאת, בא פרץ, דוחף אותו, נכון? אז על זרח יש את הקושרים את החוט של השני, נכון? שידעו שזה הראשון. איך הסדר היה? פרץ בא לצאת, קושרים לו על היד שני, שידעו שהוא הראשון, הוא מחזיר את היד, בא פרץ דוחף אותו, אז קוראים לו זה שפרץ ונכנס, פרץ, נכון? אז פרץ הוא הראשון, אבל למרות שבאמת, באמת מי היה צריך להיות ראשון? זרח, נכון? זה הסיפור. סיפור אמיתי, כתוב, התורה מתארת אותו. מה? זה מוזר. כן, אני לא הייתי אף פעם מילדת, שאלו מילדת איך זה קורה. קיצור, יש בגמרא תיאורים כאלה, שאדם התחיל לנסוגה קצת, זה קורה לפעמים. טוב, לעניין מה שחשוב, שזרח הוא המלך האחרון, כן? הוא היה צריך להיות, אבל יש מלכות שבאה לפניו, זה מלכות פרץ. מלכות בדוד זה מלכות מפרץ, כן? נכון שמלך המשיח הוא צאצא של בני פרץ, אבל הוא כבר יש לו את הסממנים של זרח. זרח זה החבורה הזאת. אז מה הכישרון של זרח? מלכות באמצעות מוזיקה. מלכות באמצעות מחול. אני יודע שזה נשמע תמוע, אנחנו נמשיך. עד כאן זה ברור? מה שכתוב כאן? בשונה מלכות דוד שהוא מלך באמצעות חרב,
שלמה מולך באמצעות שירה. באמצעות מחול. וזה צריך עדיין הסבר. אז אני אקרא לכם עוד פסוק. וידבר 3,000 משל, ואיש שירו 5 ו-א'. כמה שירים יש לו? 1,005. כמה משלים יש לו? ואיש שירו, וידבר 3,000 משל, ויש שירו 5 ו-א'. כמה משלים? כמה משלים? 5 ו-א', כמה? 1,500 משלים, נכון? זה פשט הפסוק. ונבין אותו רגע, מה פירוש משל 3,000? מה פירוש 3,000 משל? מתי צריכים משל? כשאתה בא לקחת איזה רעיון מאוד גבוה, אתה רוצה להנגיש אותו לאנשים, אתה משתמש עם משלים. כשאתה אומר 3,000 משל, זאת אומרת, הכישרון של שלמה להנגיש רעיונות נשגבים היה לקהלים מאוד שונים. פה הוא משתמש במשל כזה, ולשם הוא משתמש במשל אחר, וזה יש במשל אחר. זה רוחב לב, נכון? כן או לא? מבינים למה כל זה קשור למלוכה? אה? מה זה? זה גם פאר, אבל זה גם יכולת, יש לו חוכמה גדולה. במה הכישרון של החוכמה שלו? לא שהוא אף עם החוכמה שלו, אלא שהוא מסוגל להנגיש אותה. אם אתה נותן למשל לרופא, אתה נותן בתחום הרפואה, אתה נותן למשל למורה, אתה נותן בתחום ההוראה, למוסכניק, אתה נותן בתחום המוסך, אז הוא יבין מה אתה מדבר, נכון? אתה רוצה להמחיש משהו שאדם יקנה אותו, יישב לו בלב, אז אתה נותן לו משל. ברור לו? כשאתה אומר 3,000, איך מתארים את חוכמת שלמה? שהוא יודע לתת 3,000 משלים. 3,000 דרכים לגוע באנשים. לא רק בשכל, אלא שיגע להם בלב. ברור? צריכים איזה משל שאני אסביר את זה? ברור? ויש שירו 5 ו-א'. אותו דבר. אתה רוצה לתת למישהו חוויה של רעיון. אתה הופך אותו לשיר, שם את המוזיקה המתאימה, אדם שר אותו וחוזר עליו ושר אותו, וזה הופך להיות חלק מהאישיות שלו. כן? דוגמה מאוד מפורסמת, זה לך דודי. לך דודי זה רעיון שכתב אותו, אמר אותו בהתחלה הרב אלקבץ. כן? והוא בהתחלה אומר אותו בצורת מכתב, בצורת מאמר, בצורת ספר, והוא רוצה שהעם ישראל יתעורר לקראת הגאולה. יתעוררי, יעלה לארץ ישראל. אז מה הוא עושה? הוא הופך את זה לשיר. הוא הופך את זה לשיר, כולם שרים את זה, זה במקום שזה יהיה רעיון בספר, שפותחים אותו פעם ב-3,000 שנה, אז הוא הופך להיות שיר ששרים אותו כל קבלת שבת. אז השיר הביא רעיון, והביא את הרעיון לאופן שהוא חלק מאיתנו. ידיד נפש, עוד שיר שנכתב בצפת באותה תקופה. כותב אותו את השיר ידיד נפש, רבי אלעזר הזכירי, הוא הופך להיות חלק מהחוויה של העם כולו. הריבון עולם, לך דודי, וכן על זה, כל השירים האלה הם שירים שהופכים להיות חלק מהדרך, כמו משל, נכון? עד כאן בסדר? מובן למה זה דרך מלוכה? מובן למה זה דרך מלוכה שמתאימה לימות המשיח? לא. יש אפשרות למלוך בשוטים. ויש אפשרות למלוך בכינורות. במשלים ובכינורות. זה מלוכה, וזאת מלוכה. המלוכה של שלמה הייתה מלוכה דרך משלים ושירים. דוד זה גם, היה לו מורה טוב, אבא שלו. שגם אבא שלו מולך דרך שירים עד היום. האם את כאן זה בסדר? איך? למה לא נשארה? מה היה המשפט
שהחריב את מלכות שלמה. משפט שממש מאוד חשוב. אתם זוכרים את המשפט של רחבעם בן שלמה? אבי אסר אתכם בשוטים, אני אסר אתכם בעקרבים. אבל אני אראה לכם מה זה למלוך. מי שלא יזה, יקבל דוח. חיסת לו כלא, חיסת לו צינוק, יביא לו שבק. זה מה שהוא ים עליהם. מה עשו לו? חטף ביטה. מעולם לא שמענו ששלמה ייסר אותם בשוטים. אבל ככה הוא תופס רחבעם, זאת אומרת, הוא לא תפס את הנקודה של אבא שלו. באותו רגע הוא לא תפס את הנקודה של אבא שלו, והוא התחיל לשלוט בשוטים במקום בשירים ובמשלים. באותו רגע הוא איבד את המלוכה. נשאר רק עם 2.5 שבטים במקום 10 השבטים. עכשיו נמשיך את השלב הבא. אומר רש"י, מה זה שירו 3,000 משל? פירוש מדהים של רש"י, נשמע הזוי, אבל אם טיפה נתבונן, נראה כמה שהוא יפה. אומר רש"י, היו לשלמה 3 משלים. מה כתוב בפסוק? 3,000. אומר, המילה אלף היא לא במשמעות של מספר, אלא במשמעות של אולפנה, של לימוד. שלוש משלים נלמדים, זה 3,000. זה נשמע הכי לא פשט שבעולם, נכון? ואיש שירו 5 ואלף, זה לא 1,005 שירים, זה 5 שירים שהוא אילף אותם, לימד אותם, התמיע אותם. לכאורה אתה מוריד מחוכמת שלמה, במקום 3,003, במקום 5 ואלף, 5. אבל הוא אומר לך, לא, זה יותר. חוכמה שאתה מצליח ללמד אותה, זה יותר. התוצאה, מה התוצאה הייתה מהשירים האלה? ויבואו מכל העמים לשמוע את חוכמת שלמה מאת כל מלכי הארץ אשר שמעו את חוכמתו. מכיוון שהיה לו את היכולת הזאת, להעביר את החוכמה המדהימה שלו, אז באופן של שירים ומשלים, וזה היה החוכמה ושל מחולות. זו הייתה החוכמה המיוחדת של בני זרח, כן? והוא לקח אותה והפך אותה למשהו מאוד יפה. לכן הוא הצליח כל כך. יש עוד ביטוי על נציבי שלמה, ביטוי מאוד מעניין. כתוב בסוף פרק ד' במלכים א', תחילת פרק A, יהודה וישראל רבים כחול אשר על שפת הים לרוב, אוכלים ושותים ושמחים, ושלמה היה מושל בכל הממלכות מן הנהר ארץ פלישתים ועד גבול מצרים, מגישים מנחה ועובדים את שלמה כל ימי חייו. לכאורה שני פסוקים שאין קשר ביניהם, אולי אפילו סותרים, אבל הפסוק הוא ממש לא סותר, כן? בגלל שהם היו אוכלים ושותים ושמחים, כן? אז הם אומרים, וואו, כדאי לנו להיות חלק מהמדינה הזאת, חלק מהעם הזה, למרות שיש פה מיסים ויש פה נציבים, וזה כמו שכתוב לפני כן, כן? מכיוון שאנחנו חלק מהצלחה גדולה. זה כמו שאדם אומר, אני רוצה להיות, לקבל גרין קארד. מה זה גרין קארד? כרטיס תעודת זהות אמריקאית. אבל אתה מסלם הרבה מס בארצות הברית. אין בעיה, שווה לי לפלם הרבה מס, אבל אני בסוף חלק מההצלחה, כן? וכן אז זה הדרך, אתה אומר, עדיף לי לגור, למה אנשים מסתנים לארץ? אתה מסלם הרי מס גדול בארץ. אני אומר, עדיף לי להיות לארץ, לפלם שכר הדירה גבוה על הדירה, ולשלם מס גבוה, אבל להיות חלק ממשהו מאוד מוצלח. אז זה מה שהיה בימי שלמה,
עד כאן האם בסדר? מכאן נבוא לדבר מאוד פשוט. מה היה כוח המלוכה של המקדש? שמחה. בטח שמחה. אבל איך אנחנו יודעים שבכלל יש כוח מלוכה במקדש? יש שני דברים. יש קודם כל שיר לך דודי, איך אנחנו אומרים מקדש מלך? הוא מלוכה. מה זה מקדש מלך? במקדש מתגלה כוחה של המלוכה. יש לזה הרבה סימנים, הרבה זה, אבל אחת הדוגמאות הכי מפורסמות זה כמובן האמירה שאנחנו אומרים בברכה של עשרת ימי תשובה, המלך הקדוש. מלוכה מגיעה דרך קדושה. דרך המקדש. כן? לכן מקדש מלך עיר מלוכה. ולכן ההלכה אומרת שכדי להקים את המקדש צריך להיות מלך. כן? שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתם לארץ, להקים להם מלך, להחריץ זרעו של עמלק ולבנות בית הבחירה. אתה לא יכול להקים מקדש בלי מלוכה. אין דבר כזה. כן? אדם פרטי לא יכול להקים מקדש. למה? מה? למה? כי תפקיד המקדש הוא למלוך על כל העולם באמצעות השירה. מה היה הגורם לכל הגויים לנהור לבית המקדש? כמו שיצא שלמה, שלמה הרי בונה המקדש הראשון, נכון? הוא מכיר את החוכמה. דרך המוזיקה הוא מושך אותם. הם נוערים, אז לא כמו בימות המשיח, אבל קצת כן, נכון? כולנו מכירים את הנהירה שהייתה אל שלמה. אמרנו שהחוכמה שלו הייתה חוכמה של שירה, נכון? לפי זה, אז אנחנו לא יכולים לקנות עכשיו מקדש? לפי זה, ודאי שלא, כי אין מלוכה. זה המעניין שהם אומרים שאתה לימן, ולמה לא קונים את זה? וגם מה זה ממוצע? למה אנשים? לא הבנתי. כאילו יש מלא אנשים שאומרים שזה בעידן שלנו, כאילו אנחנו אשמים שבית המקדש פתח, כי חוצים לקום ולמת אותם. אנחנו אשמים שאנחנו לא מקימים מלוכה. זה לא שאנחנו לא... אנחנו באמצע בניין המלוכה. יש ראש ממשלה, אבל הוא לא רוצה להקים את מקדש. אז המלוכה היא חלקית. המלוכה קיימת, אנחנו ברוך השם במלוכה שלנו, ולא במלוכה של הטורקים, או של האנגלים, והיא הרבה יותר מלוכה אמונית מאשר הייתה בקום המדינה. היא כל מה הולכת ומתחזק את המלוכה. בבחירות הבאות בעצם מתחזק עוד יותר. אבל לאט לאט המלוכה תרצה יותר את מקום המקדש, ותבין יותר את ערכו, ובסוף כן תפעל להקמתו. המלוכה זה הממשלה? מלוכה זה כל מי שמולך. פעם זה טראמפ, פעם זה סטלין, פעם זה היטלר. אבל בארץ? בארץ, ודאי. זה ביבי כאילו? ביבי כאילו. כן. לא, ברור שהוא, זה המלוכה. זה היה מלוכה, יש פה מלוכה. וכך כתוב, כולם מכירים את הפסוקים, איך ש... אבל זה נשמע ממך שבכלל המלוכה תלויה ברצון. ברור. ברור שהמלוכה תלויה ברצון. אז אדם יחיד כן יכול לבנות מלוכה. ברור. בבקשה. שאלו אותך ואמרת לא. אז לא אמרתי, אמרתי כן. אם לא אמרתי כן, אולי אמרתי לא. התכוונתי לכן. זאת אומרת... יש חבר'ה של נוער המקדש וכל מיני כאלה. שצריכים ליצור את הרצון שלנו לשנות את המלוכה. אתה לא יכול לבוא להגיד, אני מורד בשלטון הקיים ואני אקים... אבל זה מה שהם אומרים. הם רוצים לבוא ולבנות בין המקדש. לא, לא, לא רוצים. הם רוצים לעורר את הרצון של העם, שהעם ירצה... מלך שהמלך הזה יקים מקדש. כל תהליך אחר לא על פי דרך חזן. אני אגיד לכם יותר מזה. אם אתם להבין כמה זה קשור למלוכה, אז יש לנו כלל, ואפשר לראות אותו, שחכמנו אמרו, מי שמלך בכיפה, הוא זה שיקים את המקדש. זאת אומרת, קורא שלמה מלך בכיפה, מלך על כל העולם, אז הוא יכל להקים מקדש. מי שהחריב אותו זה נבוכדנצר, שגם הוא מלך על כל העולם. איך אני יכול להחריב אותו? מי שניסה להקים אותו זה קורש, שמלך על 120 מדינות, ולא על 127 מדינות, ולכן הוא לא הצליח. חשברוש מלך על 127, והיה יכול להצליח ולא רצה. דריווש מלך על 127, והיה יכול להצליח ורצה והצליח. ומי שהחריב אותו,
זה גם טיטול שמלך לכל העולם. ומי שיבנה אותו, זה מלך המשיח, שהוא גם כן ימלוך על כל העולם. יש קשר מהותי בין מלוכה לבין מקדש. אז אין לנו מלוכה, אם המשיח הוא יהיה מלוכה, אז... אנחנו בדרך. הרבה יותר טוב מאשר לפני 70 שנה. היום מקדש באופן ריאלי לא יהיה. כדי שהוא יהיה, אנחנו צריכים לרצות את המלוכה, לרצות רצון המדינה, לרצות רצון העולם, כן, הוא מלך שמלך על העולם, ואז אפשר להקים את המקדש. להקים, ירד לנו. אין ספק שמקדש זה חלק מתהליך, שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנו. אנחנו בדור שבו מוכרת זרעו של עמלק, שיש כבר מלכות, המלכות לא לגמרי מושלמת, אבל היא בדרכה להיות מושלמת. החרטת זרעו של עמלק היא גם לא מושלמת, אבל היא בדרך להיות מושלמת. זה חלק מתהליך שאנחנו חווים אותו. פורים זה לא רק הקמת מלכות. פורים זה גם להחריד זרעו של עמלק. שני הדברים האלה הם תנאי להקמת הבית השני, שקרה אחר כך, מיד אחר כך. הבית השני קם שנתיים אחרי מות אחשוורוש. שנתיים אחרי מות אחשוורוש, דריווש נתן רשות להקים את הבית השני, מתחילים לבנות אותו. לאט לאט הוא נבנה. לא, גם כן, לא בבת אחת. אבל נחזור כאן לשלמה. שלמה כתוב עליו, שהיו מגיעים אליו המון אנשים, כן? מכל העולם. והגדל המלך שלמה מכל מלכי הארץ לאושר ולחוכמה, וכל הארץ מבקשים את פני שלמה לשמוע את חוכמתו שנתן אלוהים בליבו, והם מביאים לו איש מנחתו כלי כסף, כלי זהב, סלמות ונשק ובשמים, סוסים ופרדים, דבר שנה בשנה. כן? ולמדנו שהחוכמה שלו זה המשלים והשירים, כן? זה החוכמה שלו. איתה הוא מולך. איתה המלכות שלו. אז גם המקדש, הכוח שאיתו הוא מושך, ממגנט את, את המציאות, זה כוח השירים. השירים הם אלה שהופכים את מקדש המלך למקדש של מלוכה, למקדש שמסוגל למלוך על כולם. מי פה עוד לא, מי עוד לא קנה כינור? ברור לנו עכשיו ההבנה הזאת שמלוכה היא באמצעות שירה. לכן אנחנו מאוד שמחים ושרים, נגיד בראש חודש. יש בראש חודש בברכת לבנה, אנחנו אומרים, כשם שאני מרקד כנגדך, ואני יכול להיגע בך כך, לא יוכלו. איפה לזה שיר, נכון? מה זה מרקד כנגדך? מה זה, אנשים חושבים שצריכים לקפוץ, צריכים לתפוס את הלבנה. כן? ממש לא. מה זה הריקוד של זה? אנחנו רוקדים, ממש, שמחים ממש, על התחדשות הלבנה, כי זה חלק, זה כמו ההתחדשות שלנו. אנחנו צריכים לשמוח על ההתחדשות שלנו, שהיא כמו ההתחדשות של הלבנה. שגם הם עתידים להתחדש כמותה. ולכן גם כאן בפורים יש אורה ושמחה וסון ניכר. שמחה, שירה, כי אנחנו כאן בונים את המלוכה. בגלות כתוב, אין לך מה לשיר. למה בגלות אין מה לשיר? כי אתה לא מולך, אז זה סתם שיר של שיר סתם. איך נשיר את שיר השם מאדמת נחר? אל תשמח ישראל על גיל בעמים. אין לך מה, אין מקום לשמחה אם אתה לא, אם זה לא שירה של מלוכה. כשאנחנו מחבר שירים, אנחנו מחבר שירים שבאמצעותם נמליך את השם. איפה אנחנו מוצאים את הביטוי הזה? כולנו מכירים אותו לכו נרננה, נכון? איך אנחנו אומרים את זה בתהילים, ששם זה ממש
צועק הקשר בין שירה לבין מלוכה. כן? זוכרים את המזמורים? יש הרבה. כן? שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. השם מלך, השם מלך תגל לארץ, ישמחו עם רבים. מזמור, שירו להשם שיר חדש. זה מזמורים, השם מלך הרגזו עמים, שם מצויון גדול, ישמחו השמיים, תגל לארץ. כל המזמורים האלה הם מזמורים שעוסקים במלכות השם. וכל המזמורים האלה עסוקים בשירה חדשה, שיר חדש. אתם רואים את הקשר בין שירה לבין מלוכה? תביאו סידור, מה אני מחפש בסידור? שירה חדשה שימחו גויים שמחה לעשות הים? מה השירה החדשה? מה השירה החדשה? השם ימלוך לעולם ועד. שירה מאפשרת מלוכה. חידוש? אנחנו באמצעות השירה מצליחים להנחיח את מלכות השם. שלמה הרי לא מנחיח את המלכות הפרטית שלו. שלמה מנחיח את מלכות השם. מלכות השם מונחחת באמצעות שירה, באמצעות שמחה. לא כמו נבוכדנצר שיש שירה בלי שמחה. יש שירה ויש ליד זה את כבשן האש. יש שירה של גרמנים, ליד זה יש את מחנות תאי הגזים. לא שירה כזאת. אפשר מלוכה בצורה אחרת, אומנותית, שהיא לא שירה? יש, משל. חוץ ממשל, נגיד... יופי, ודאי. ריקוד, משחק. מחול, דיברנו על זה. כל החוכמה שלהם הייתה חוכמה של מחול. ארבעה אלה שמוזכרים שם הם בני מחול, שהיו יהודים לעשות שירי מחול, ובאמצעות המחול הזה הם יצרו מלוכה. אבל יש לנו לא רק כזה, יש לנו את היופי של בית המקדש, שהוא נויו של עולם. שבאמצעות הנוי הוא גם כן מושך את המדבר אל האנשים, הנוי של בית המקדש. חכמים אמרו, זה היה נוי, נוי מתחלף, נוי דינמי. מה, מח זה? הגמרא אומרת, הגמרא, כעד ותא דיאמה. נראה כמו גלי הים, זאת אומרת, זה נוי של תנועה. אתה מסתכל על המקדש, אתה רואה את היופי נע, חי. יופי חי. מה? ציור. ציור, הנה, דיברנו על ציור. בית המקדש, כתוב שהחוכמה של החוכמה, עיקר החוכמה שהייתה במשכן, הייתה חוכמת הציור. זה ממש פרשת תצווה. היופי של המקדש היה, שהיה שם, אנשים היו רוקמות, בשש, תחלת, ארגמן, תולעת שני. שש זה לבן, פשטן. תחלת זה צבע צבוע בתחלת. ארגמן זה צבע צבוע בארגמן. תולעת שני זה צבע צבוע בתולעת שני. זאת אומרת, צבעים שונים שהיו רוקמים את כולם בחוט אחד, כן? והיו יוצאים מהצבעים האלה איזשהו גוונים שונים. ומגוונים השונים האלה היו רוקמים את הבגד. ומצד אחד היו רואים את כל החיות של המרכבה, כן? כמו מה שרואה חזקל, שהמרכבה זה כמובן מרכבה לשכינה. וזו הייתה חוכמה, כל אישה חכמת לב בידי התבו. את התחלת ואת הרגמן, את הולד שני ואת השש ואת היזים, ואת את האורות תחשים, שזה גם היה יופי שגמרא אומרת שאין כמותו. מה זה תחשים? הגמרא אומרת ביטוי, משהו שתרשמו את המילה שאין לה אח ורע. שין שין שין, מה זה? שסס, שסס בגוונים הרבה. כך אומרת הגמרא, זה התחש שהיה שמח מרוב יופי. כן, הייתם פעם בעל חיים שמח? אז כנראה שלא, זה רק ימות המשיח. זה התחשים, שהיו ססים בגוונים הרבה.
כן? זה היה משהו מאוד משמח, יופי מאוד משמח. זה היה הכיסוי העליון של, של, של המשכן. אורות חשים מלמעלה שהם ססים, אדם רואה אותו, מתחיל לסמוך. יופי משמח. זה סוג של אמנות, נכון? הרבה יותר מש... מה? זה חוכמה של המקדש, הכל זה חוכמה כאילו אמנות. אמנות, ודאי. זה לא משהו כאילו... לא, יש גם... היום כשאומרים חוכמה, אז לא מתכוונים לשירים, למשל... היום חוכמה זה פרופסור לפיזיקה. זה נקרא חוכמה. טוב, אז פה, אחרי השיעור הזה, יש לנו עוד חידוש. ש... זה לא שלא הייתה שם את החוכמת הידע. הייתה שם את החוכמת הידע. כן? אבל זה לא חוכמה שנשארה ברמת הידע מנותקת מהחיים. זה ידע שמחובר לחיים. לכן היה בבית המקדש, ליד המקדש, היה לשכת הגזית, ששם ישבו הסנהדרין הגדולה, ששם היו מאוד חכמים, כן? אבל זו חוכמה שלא מנותקת, זו חוכמה שהייתה ביניהם הרבה אהבה, לכן הם יושבים כעיגול, פנים אל פנים אחד לשני, כן? לא מנוגדים, לא שונאים זה לזה. זאת אומרת, זה לא רק חוכמה, זו חוכמה שיש לה גם כן אנושיות, והמקדש זה חוכמת השירה, זה החוכמה לקחת את התורה שנמצאת בקדוש הקודשים, ולהפוך אותה למוזיקה, ליופי, לאור, כן? אורו של עולם. למחול. אז זה תפיסה חדשה, זה יוצר לנו תפיסה חדשה למקדש, נכון? להשמיד את בתי הספר הקיימים, לפנות בתי הספר חדשים. בתי הספר לימודי המקדש. זה אבל יסביר לנו... מה? בתי ספר ריאליים, לימוד המשילות. ומה עם האנשים הריאליים? לא, יש במקדש גם כן אגף לריאליים. זה הלשכת הגזית. שם היו יושבים סנהדרין, שם היו דנים בשאלות הכי מהותיות, בשאלות כלליות, כן? כל השאלות הכלליות של עם ישראל היו דנות שם, בבית דין של 71, שהיה צמוד לקודש הקודשים. ממש צמוד, באותו מבנה אפילו. מה זה מבנה? לא במבנה של קודש הקודשים, אבל במבנה העוטף, כן? חציו בקודש, חציו בחול. זה היה המבנה של, שהוא צמוד לקודש. אין ספק שבית המקדש זה שם מדרג חדש לכל האומנות, לכל המוזיקה, לכל המחול. לכן המזמור האחרון של תהילים, הוא עוסק בזה, נכון? מה זה עלילו אל בקודשו? עלילו ברכוזו, עלילו אל בקודשו, הכוונה במקדשו, כן? עלילו בתוף ומחול, עלילו במיני ועוגב, עלילו בצלצלי שמה, עלילו בצלצלי תרועה, כן? גם שאנחנו מדברים על זה. זה ה-C, נכון? וגם שינו את זה בהרבה מקומות. זה לא מזמור אחד או שניים שאני אומר לכם, זה... הריאו למצח להגיתית לאסף, הרנינו לאלוהים מוזנו, הריאו לאלוהי יעקב, שאו זמרה, ותנו תלוף, כינור נעים, נבל, כן, תקעו בחוד השופר, וכסה ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט אלוהי יעקב. אלה המזמורים שכולם מדברים על, על המוזיקה שהייתה בבית המקדש, וכמובן כל המזמורים שהזכרנו של קבלת שבת, שגם הם קשורים למקדש, נכון? זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, אולי הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורענו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, איפה? בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך השם, הגמרא אומרת לפני המלך השם זה בית המקדש. ירעם היה ומלואו, תבל ויושב בה, נערות עמך וכף, יחד הרים ברננו. איפה? לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק וימים ישרים. לפני השם זה המקדש, כן? בחצרות בית אלוהינו. ויש
שוב, ריבוי של מזמורים שמדברים על הנושא הזה. אתן לכם עוד דוגמה. מזמור הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בימים אלותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התעללו בשם קודשו, ובהמשך, שירו להשם כל הארץ, ספרו בוגרים את כבודו. הוד והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו, אהבו לו לאדם משפחות עמים, אהבו לאדם כבוד ועוז, ירעם הים ולאו, אז ירענו הצעיה, כולם שירים שבאים לעסוק במלכות השם על העולם. מה שהכותרת לכל השיעור הזה, זה הקשר בין שירה לבין מלוכה. שירה היא בחינה של ספירת המלכות. אז לא רק באופן שהמוזיקאי שולט לכל הקהל שלו, אלא האופן של מלכות אחרית הימים היא מלכות של שירה. יהי רצון שנזכה לראות את זה בעינינו במהרה בימינו, אמן ואמן.